נולדתי בצרפת, משפחה נורמטיבית לחלוטין, ההורים שלי היו צעירים, היה לי אח יותר צעיר. עד אז הייתי ילדה מאוד שמחה, הכל טוב, מגיל 6 הכל נסגר. היו לנו בייביסיטרים כי ההורים שלי יצאו הרבה, ויום אחד החליפו לנו את הבייביסיטר, בן של חברים של ההורים שלי, בן 16, והוא התחיל לעשות את מה שהוא רצה, 6 שנים רצופות, כמה פעמים בחודש, ואני לא רוצה לפרט, אבל תחשבו כל מה שיכולים לעשות, עשו לי. ואז בגיל 12, אבא שלי קיבל הזדמנות ועברנו מהעיר איפה שגרנו בדרום צרפת לפריז, והסיוט נגמר. ואז החלטתי שברגע שזה נגמר, אני לוקחת את כל מה שעברתי וסוגרת את זה בתור מגירה. עליתי לארץ, התחתנתי, הקמתי משפחה, ותמיד הדברים היו מוסתרים, אני לא סברתי לאף אחד. ואז הייתה פרשת קצב, פרשת קצב עשתה והציפה המון דברים. אבל תמיד ששמעתי על פרשות כמו שומרת, כמו קצב, לא דיברו על מי שאנס, דיברו על מי שנאנס. אמרו מילים לא יפות, ישרמוטה, הוא ביקש את זה, בטח היא עשתה משהו. התחלתי לבכות לקרית, הבן זוג שלי לא ידע כלום. עד שיום אחד אמרתי, אני לא יכולה יותר, ופניתי לפסיכיאטרית, וביקשתי ממנו שיבוא איתי, וקצת לפני זה התפרץ הכל מול הילד שלי, בן 19. המשפט הראשון שלו היה, אם את גיבור. ומכאן הוצאתי את הכל, לפני משהו כמו 10 שנים, העליתי והתחלתי לדבר על זה מול אנשים, והרגשתי גם טוב לעצמי, אבל גם שאני עושה טוב לאחרים, שאני עוזרת להם. אז המסר שלי מפה, קודם כל תאמינו, כי ההורים שלי לא האמינו לי. אבא שלי הלך לעולמו כשהוא אומר, הוא חושב שאני שקרנית. אני לא חושבת שמישהו משקר כשהוא מספר שהוא נאנס. הוא לא מבקש תשומת לב, הוא מבקש רק שיחבקו אותו.